אבי, תקשיב רגע, עכשיו כל הרשתות החברתיות מפוצצות. אתה שומע עידן? כן. הן מפוצצות בסרטונים שמדברים על זה שה-FDA הודיע שהורמונים לא מסוכנים, כן? אז הלכה לי השאלה הראשונה בעצם. נכון, אתה רוצה קלמטינה? וואי, אני ממש אשמח. זה מהעץ שלי. האמת שזה ממש נכון. אנחנו בתור רופאים שמטפלים עם הורמונים זהים ביולוגית, יודעים כבר הרבה שנים שהמסקנות של המחקר הזה הן שגויות. המסקנות האלה נכנסו בתור הנחיות של האיגודים המקצועיים. שנים רבות, נשים בעצם מפחדות מהורמונים, לא מקבלות הורמונים, בגלל מסקנות שגויות של מחקר. גם לא בדקו שם אף פעם הורמונים זהים ביולוגית, אבל לוקחים את הכל, שמים באיזה קבוצה אחת ואומרים שכולם מסוכנים. אנחנו יודעים שזה לא נכון. שמעת? נשים אתה מבין? שמקבלות הורמונים, אנחנו יודעים כבר הרבה שנים שחיות יותר שנים וחיות יותר טוב. מעולה. תגיד לי, מה בא לך? תה מסאלה או תה ירוק? אתה רוצה תה ירוק, אני יודעת. תה ירוק. שנייה. וואי, וואי, אתה לא מבין מה יש לי. זאתי הגינה שלי. אין על זה, אין על זה. רגע, שכחתי עוד משהו. רגע, שכחתי עוד משהו. מרווה. זה מעולה לזיכרון. יואו, אתה לא מבין מה יש. טרי, ישר מהעץ. כן. מדהים. דרך אגב, אתה יודע שמרווה, אומרים שהיא מקררת את הגוף. אוקיי. ברפואה הסינית. מדהים. אז כשעוד לא התחלתי עם הורמונים, היית שותה כל היום מרווה? מרווה, כן. מה שקרה לי כאבי בטן. ירוק. הכינותי מראש תה ירוק. תגיד לי, עידן, טוב, סליחה. פשוט אני לא מבינה למה, אני אפנה אליך כי אתה הרופא פה, למה בגיל המעבר, איך שזה מתחיל, בא לי לזרוק את בעלי מהמרפסת, מתעצבנת על כל פלוט שלו, בא לי לקרוע אותו, אני לא יכולה לסבול אותו, למה זה קורה לנו? עם השינויים ההורמונליים מגיעים המון שינויים של מצבי רוח. שנורא קשה להשתלט עליהם בלי טיפול הורמונלי, וזה רק הולך ומתגבר ומחמיר, מנהל לנו את החיים. אני רוצה להבין, מה זה השינוי הורמונלי? מה? פתאום יש שינוי הורמונלי? איך קורה שינוי הורמונלי? יש כמה דברים שיכולים לקרות, אבל בעיקר כשהשחלות מפסיקות לעבוד, או מורידות את הפעילות שלהם לאט לאט, לקראת ההפסקה המלאה, מה שנקרא טרום גיל מעבר, מה שיורד קודם כל זה רמות הפרוגסטרון, אחר כך רמות האסטרוגן יורדות, ואצל חלק מהאנשים גם רמות הטסטוסטרון יורדות. אלה השינויים שקורים אצל רוב האנשים, בדרך כלל, לפעמים גם הורמונים אחרים. על כל הדבר הזה אנחנו צריכים להשתלט, אחרת דברים ממש נראים ככה, כמו שאמרת. אז רגע, תסביר רגע. פרוגסטרון הוא בעצם, ממה שהבנתי, שהוא בעצם ההורמון שמרגיע את הגוף. נכון, ממש מרגיע. האסטרוגן? אסטרוגן, יש כן. לנו כמה סוגים של אסטרוגן, אסטרדיול ואסטריול. יש עוד אחד שאיתו לא כל כך מתייחסים אליו, לא כל כך מטפלים בו, וזה אסטרון. מה האסטרוגן אחראי? הם בעיקרון על אנרגיה, מצב רוח, מה שמדברים על איכות האור, על הבריאות שלנו, על המון דברים, איכות השינה, כל מה שאנחנו מכירים מגיל המעבר, הדברים הנפוצים, גלי החום, הזעות הלילה, כל זה אחראי האסטרוגן. רגע, תבין, עידן, מה שאני מנסה להסביר ולהראות, זה שכל הדברים האלה, ההורמונים האלה, הם בעצם מנהלים אותנו. אתה קולט למה אני עצבנית עליך לפעמים? כן. לא, אתה מבין? אני מבין. זה פשוט מנהל אותי. הפרוגסטרון ירד, הלך לי הנוירונים במוח. האסטרוגן ירד, כואב לי הגוף. אני יכולה גם לחטוף התקפת לב, כן? מה עוד יש? רגע, שנייה, בא לך לטעום את הלחם שהכנתי? וואו, האמת שנראה חבל על הזמן. תגיד, אני אמרח לו אולי משהו? חמאה עם קצת מלח ופלפל. איזה רוסי. מה שרציתי לשאול אותך, תזונה, יכולה להשפיע על ההורמונים שלנו? יש בעיקרון השפעה של האוכל על התסמינים שנגרמים מחסר הורמונלי. נגיד לאכול סוכרים פשוטים, לשתות אלכוהול, לשתות קפה. אלה מדליקים ישר את גלי החום, ומי שלא מאוזנת הורמונלית סובלת מזה חבל על הזמן. אבל מי שמאוזנת הורמונלית יכולה לשתות כמעט כל מה שבא לה, לאכול כמעט כל מה שבא לה, ולא אמורה לסבול מהתסמינים האלה בכלל. איך היא מאוזנת? איך היא תהיה מאוזנת הורמונלית? היא תהיה מאוזנת אם היא תיקח הורמונים. אחרת זה לא יגיע. היא צריכה לקחת הורמונים, ועדיף הורמונים זהים ביולוגית. רגע, עכשיו אנחנו מגיעים לעניין הזה של נשים חושבות שהורמונים, זה קטע, כי שואלות אותי שאלות, שהורמונים זה לא קשור לגוף שלנו, אנחנו מקבלים את זה מבחוץ, כאילו יש שם הורמונים ואז הם באים, הולכים ומכניסים לנו הורמונים. בגלל זה הן מפחדות מהורמונים.
עזוב את כל המחקר וכל העניין הזה. פשוט מפחדות מהורמונים, כאילו זה משהו חיצוני. נכון? נכון, ממש. אבל זה לא. זה ממש לא. מי שמייצר את ההורמונים בגוף שלנו, יש לנו מפעל קטן שאנחנו נולדים איתו, הן נקראות השחלות, והאמת שגם טיפה מבלוטת יותרת הכליה, מה שנקרא בסלנג בלוטת האדרנל. משם בעצם מיוצרים ההורמונים. עכשיו, בגיל המעבר, המפעל מפסיק לעבוד. עכשיו נשאלת השאלה, אם את אותם ההורמונים אנחנו נותנים בחוץ, או שנותנים לגוף. ככה, בלי טיפול. אנחנו יודעים שנשים שלוקחות הורמונים, חיות יותר שנים וחיות יותר טוב. נשאלת השאלה, איפה את רוצה להיות? אני רוצה לחיות הרבה זמן. הרבה זמן וטוב, לא רק הרבה זמן. ברור. בדיוק. אבל תסביר מה זה יותר טוב, כי יש אנשים שחיים עד גיל 80, אבל מגיל 70 עד 80, מכל היום עם כדורים. נכון. זה לא טוב. נכון, זה גרוע. נו. התפקיד של ההורמונים הוא מצד אחד למנוע את התסמינים המוקדמים של גיל המעבר, ומהצד השני, למנוע את התסמינים המאוחרים של גיל המעבר. אני בכוונה מחלק את זה לשניים, כי זה לא אותו דבר. יש לנו את התסמינים המוקדמים, שמה שכולם מכירות. את גלי החום, הזעות הלילה, הפרעות בשינה, יובש נרתיקי, השינוי מצב רוח, החוסר אנרגיה, כל הדברים האלה שכולם מכירות. התסמינים המאוחרים של החסר ההורמונלי, שמתבטא באמת, כמו שאמרת, בגיל ה-60, 70, 80 ואילך, זה אוסטאופורוזיס, שיעור מוגבר של מחלות לב, שיעור מוגבר של מחלות מוח, עם פגיעה בזיכרון. די, אתה מלחיץ אותי. אז רגע, אז מה קורה לנשים שנשים שהן בעצם לא לקחו הורמונים, כי הם הסתדרו, כי לא היה להם גלי חום, כי לא היה להם את כל התופעות האלה? זו בדיוק הסיבה שאני אומר שכל אישה צריכה טיפול הורמונלי. אבל מה בין קורה אם לאלה יש לה שלא עשו? תסמינים או בין אם אין לה. אם אין לה, אז היא בשיעור מוגבר של כל התחלואה. אז זה כן מסוכן. אני בהחלט, אני חושב שזה כן. בגלל טוב, זה אני תיטב, חושב תיטב. שכל... וואו. חנה לסלו אומרת שהלחם שלי זה לחם עם חפצים. עם מלא רהיטים וחפצים, ככה היא אומרת. מה אתה אומר? טעים? האמת ממש נחמד. טעים. מה זה נחמד? איזה שטויות זה נחמד? הלחם שלי טעים. טעים, אין היסטריה. פה קמח בכלל. יש פה פסיליום, דרך אגב. פסיליום? תכף אנחנו נחזור על הפסיליום. סבבה. נו, תאכל. לא, טעים. נו, תאכל. תגיד, איזה סוגי הורמונים יש? התחלת לדבר עליהם. נכון. על ההורמונים, אני רוצה לדבר על ההורמונים זהים ביולוגית. בקצרה, ממה הם שונים? ההורמונים, היו פעם הורמונים שהם נקראים הורמונים שמיוצרים משתן של סוסות, או... נכון. בקיצור, הורמונים ישנים, נקרא להם. ויש את נכון. ההורמונים מהדור החדש. אתה יכול להסביר? זה לא בדיוק דור חדש, אלא זה ההבנה החדשה על הורמונים. הם בעצם מכירים אותם כבר משנות ה-20 של המאה שעברה. כן. מייצרים אותם כבר משנות ה-30 של המאה שעברה. משנות ה-40 כבר ממש מייצרים אותם ומשתמשים בהם בשימוש פעיל בטיפול הורמונלי בנשים. אבל לא בכל ההורמונים. אנחנו מדברים בעיקר על אסטרדיול. בעצם בהמשך הדרך התווספו גם הטסטוסטרון, הפרוגסטרון והאסטרוגן השני שנקרא אסטריול, E3. יש לנו כמובן עוד הורמונים שזה DHA שנמצא בשימוש יחסית תדיר, מלטונין, ועוד כל מיני הורמונים שקצת פחות שווה להיכנס אליהם, אבל כי הם ממש נישתיים. בכולם אני בעצם משתמש בטיפול ההורמונלי. להבדיל מההורמונים הלא זהים ביולוגית, שזה בדרך כלל מגיע בכדור, גם הרכיב הפרוגסטיני וגם הרכיב האסטרוגני, מגיעים ביחד באותו כדור או באותה מדבקה, או מדביקים את זה 1 ל3 ימים, או שלוקחים כדור כל יום. אלה טיפולים שבדרך כלל הם לא זהים ביולוגית. ואני... שמעת? רגע, אני רוצה להגיד משהו על זה. יש הורמונים שהם זהים ביולוגית, ויש הורמונים שהם לא זהים ביולוגית. עכשיו, הזהים ביולוגית הם הורמונים שאני מסבירה לכם, כן? דומים להורמונים שלנו, והם מטיבים איתנו יותר, במילים אחרות. הם לא בדיוק דומים, הם בדיוק אותו דבר. שמעתם? אם הם רק דומים, זה לא זה. החשיבות עיקרית. הדבר השני שמאפיין הורמונים זהים ביולוגית... ויש לי עוד שאלה. כן. הרבה נשים שולחות לי הודעות שהן שמות את המדבקה, ויש להם זה עניין. הם לא אוהבות. לא אוהבות. לא, עזוב את הלא אוהבות, שיש לפעמים אלרגיה. אלרגיה מקומית, בטח. אלרגיה מקומית. מדברות איתי על מישהי סיפרה לי שהיא חטפה בכלל, התחילה להתנפח. נכון. למה? כי זה לא זה ביולוגית? זה איך קוראים למדבקה הזאת? האיבורל קונטי. זה, כן. זאתי המדבקה. עליה אני שומעת מלא דברים, לא משהו. ולמה רופאים כל הזמן מציעים את זה? זה מעצבן אותי. למה מציעים לנו את זה אם זה לא טוב? לא מבינה, מה קורה שם? יש פה עניין של התמקצעות בטיפולים שונים, והרופא שלא התמקצע בטיפולים הורמונליים, לא מכיר בעצם את ההשפעות של כל טיפול וטיפול, ולתת בעצם טיפול הורמונלי זה ביולוגית בלבד. זה לא פשוט. אני מתמודד עם זה כל יום בקליניקה,
מהבוקר עד הערב. זה קשה. זה לא קל. זה לתת איזשהו טיפול, לבדוק אם הוא עובד, שיטת ניסיון וטעייה. הכי קל זה פשוט לתת מדבקה, שלום. או כדור, שלום. אבל הם ממליצים אבל על זה. זה לא כל כך עובד טוב. מי שרוצה את הטיפולים שנותנים את המענה למכלול התוצאות, כולל למכלול הבעיות, כדאי. אז יש פתרון. שזה בעצם הורמונים זהים ביולוגית. זהים ביולוגית זה כמו ההורמונים שלנו. דבר נוסף, שהורמונים זהים ביולוגית שונים. תדבר רגע, תדבר, אני בינתיים מכינה בקשר להורמונים. מדהים. הדבר השני שהורמונים זהים ביולוגית שונים בו, הוא בעצם פרוטוקולי הטיפול. ברגע שאנחנו הולכים להורמונים לא זהים ביולוגית, נגיד אנחנו מקבלים מדבקה או כדור, וזה לא מספיק. נגיד עדיין יש גלי חום. אי אפשר לתת עוד קצת. זה מה יש. אפשר לתת טיפול אחר, אבל סביר להניח שגם שם התופעות שלא קיבלו מענה יהיו בדיוק באותו מצב, שלא יקבלו את המענה. טיפול הורמונלי זהה ביולוגית, זה בכלל לא עובד ככה. אנחנו מזהים כל תסמין, מאיפה הוא מגיע ואיזה טיפול הוא צריך. את עושה רעש עם הזה, הוא מסביר. סליחה, תמשיכו. אם למשל עדיין יש גלי חום, אנחנו מוסיפים אסטרוגן. אם עדיין יש בעיות בשינה, אנחנו מוסיפים פרוגסטרון. ככה אנחנו בעצם מנהלים את הטיפול. פרוטוקולי הטיפול האלה הם די ייחודיים למטפלים הורמונליים זהים ביולוגית. מה את עושה? זה מפחיד אותי. שמה, מה זה? יש פה יותר מדי ירוק. זה ספירולינה. ספירו פה מה? זה מנקאי. בגיל שלנו צריך לאכול בריא. אני שמה ספירולינה, סלרי. בדרך כלל אני עושה את זה עם סכין. זה אם אני מביא לך כאלה. תביא לי עכשיו עם החמה. אני אתן לו? מה זה שימו חריף? לב. אני אקח. תיקח, זה מהעץ שלי. לא נורא. יהיה מה? בסדר. זה לא חריף ברמות? זה חריף ברמות. מה זה חריף? עד עכשיו לא נורא. אוקיי, עד עכשיו לא נורא. ניקח עם הגרעינים. אימא'לה. זה חריף בטירוף. הגרעינים. הגרעינים. אבל לא נורא. זה אחד לא נורא, לא, החריפים. זה לא בסדר. נורא, אני רואה את הוורידים שלך יוצאים. לא, זה לא נורא. באמת לא נורא. אבל אפרופו חריף, האם זה טוב הורמונלי? אוי, זו לא, שאלה הורג אותי. טובה. חריף. נראה לי זה טוב? עושה גלי חום חבל על הזמן. רגע. וואי, זה ממש טעים. אוכמניות יש להם אנטי-אוקסידנטים מאוד טובים לדם, דרך אגב. אני הבנתי דרך הרופא שלי שאין מספיק מחקרים שקשורים להורמונים שהם זהים ביולוגית. בקיצור, לא חקרו את העניין, נכון? מה אתה אומר? האמת שזה ממש לא נכון. זו טענה שאני שומע אותה כל הזמן, חזור עוד פעם ועוד פעם, ואני באמת הלכתי לבדוק את העניין הזה. לא יכול להיות שאני נותן טיפול הורמונלי שאין עליו מחקרים. הרי אני מכיר את המחקרים ואני יודע שיש, אז הלכתי ופשוט עשיתי חיפוש. יש המון מחקרים מכל כיוון שרק אפשר לחשוב עליו, חקרו את ההורמונים האלה. אני פורצת לשיחה, אני שמעתי טסטסטרון. אני לוקחת טסטסטרון, זה מדהים. ביולוגית. מדהים. שמח לשמוע. כן. יש אנשים שחושבים שטסטסטרון זה רק לגברים, ושנשים זה לא קיים אצלהם בגוף. נכון? האמת שהרבה חושבים את זה, אבל בגלל שהוא נקרא גם הורמון מין גברי, אבל טסטוסטרון הוא הורמון המין העיקרי אצל כולם. בכל החיים של אישה יש פי 10 עד פי 20 יותר טסטוסטרון מאשר אסטרוגן. וואו. בדיוק. רגע, שאלה נוספת. האם גברים צריכים לקחת הורמונים בגיל המעבר? קודם כל, אם הם מגיעים גיל המעבר הגברי, כן. אז בוודאי. מה זה אומר חסר גיל הוא- המעבר הגברי? זה לא בדיוק, כי זה לא כמו אצל נשים שכל גבר יש לו גיל מעבר. אלא יש גברים שהירידה ההורמונלית אצלם מתחילה אפילו לפעמים בגיל 30, 40. גיל 50 כבר יש די הרבה גברים, אבל זה מאופיין בכל מיני תסמינים וזה לא כל גבר. רגע, אבל גברים כן צריכים לקחת, כאילו, אם יש לו ירידה בטסטסטרון, הוא בוודאי. צריך לקחת... בוודאי. אין שאלה בכלל. יש רופא שנותן הורמונים לגברים? אני? שמעתם? גברים
שיש להם ירידה בטסטסטרון, ואיך זה מתבטא כשיש להם ירידה בטסטסטרון? רוב האנשים חושבים שירידה בטסטוסטרון הנה, מתבטא... עידן עכשיו בשיא, זה גם כל החבורה, כל בית הכנסת שלך יכולים לשמוע את זה. בבקשה, אדוני הרופא. רוב האנשים כן. חושבים שירידה בטסטוסטרון מתבטאת בעיקר בירידה בחשק המיני או ביכולת המיני. שזה המינית. גם. זה גם, אבל אם ניקח 100 גברים שיש להם חסר בטסטוסטרון, אוקיי. בין 10 ל-15 מהם יהיה להם בעיה בעניינים המיניים, אוקיי? בין אם זה בחשק או ביכולת, שזה ממש מעט. אז כל הגברים שמבלבלים את המוח בגיל 60, אני יכול 8 שעות ביום, בואי אליי, ככה הם שולחים לי הודעות. אני 20 שעות, על מה אתם מדברים? הנה, רופא. הרופא, תקשיבו מה שהרופא אומר. האם זה נכון שיחסי מין בגיל המעבר, אני לא חושבת שבגיל 12 גם הגבר לא יכול לעשות את זה יותר מ-11 דקות, כמה זמן לוקח? מה, יחסי מין? כן. לגבר? כן. באופן ממוצע? כן. הנה עוד אחד שיגיד לי 8 שעות. בין דקה לדקה וחצי. שמעתם? אוקיי, יש לי עכשיו שאלה נוספת. זה הממוצע של גבר. ההורמונים בעצם יכולים לעזור לגבר להעמיד את הפיטר פן שלו? אז קודם כל, אם הבעיה היא באמת חסר הורמונים, אז אנחנו צריכים טיפול אחר. אבל בעיקרון, טסטוסטרון מאוד מאוד עוזר. מאוד עוזר. אז אנחנו משלבים בין כל הגישות כדי לקבל בעצם... זה עובד חזק מאוד. זה עובד מצוין. תכף תטעם את זה. עידן, לחיים? לחיים לשמה. יש כאלה שאומרים שבגיל 50 אפשר לעזור לגוף לייצר טסטוסטרון. כן או לא? זה בגדול נכון, אוקיי. אבל, אנחנו מדברים על נשים, נכון? כן. נשים, עיקר הבעיה בגיל המעבר היא אסטרוגן ופרוגסטרון. אבל טסטוסטרון. לא יעזור לנו. אנחנו אפשר? צריכים אסטרוגן ופרוגסטרון, אוקיי? אבל אפשר לייצר, הגוף שלנו יכול, אם אני עושה ספורט, כושר, קצת, אוכלת ממש נכון. קצת, ממש קצת. מה זה לא יעזור לנו להתגבר על תסמינים של גיל המעבר. למשל, על גלי חום אין סיכוי, אוקיי? על ההפרעות בשינה, כל התסמינים קצרי הטווח, השינוי הוא לא מספיק גדול כדי לגרום לנו להתגבר על התסמינים של גיל המעבר, בין אם המוקדמים או המאוחרים. אני הכנתי, הכנתי עוגה, זה מבננות, קמח שקדים, אין בזה בכלל, אין בזה, אנחנו ממשיכים. כן, אין בזה בכלל אין קצת בייגל קמח. למשהו? רגע, תביא את הצלחת, תיתם, זה, וזה עם מלא אפשר חירון. פלפל חריף במקום? רגע, תיתם. לא, זה כמו הבן שלי. וזה אתה תאהב את זה, זה עם שוקולד. זה בסדר. זה בסדר, כן. וזה אתה תאהב ממש. חצי. גם אתה חצי. תן בזה סוכר. אז מה עושה את זה? בננה. זה כל המתיקות? אבל זה ממש מתוק. בננה. וואו, ופה יש שוקולד. מטורף. מריר. זה ממש בריא. מדהים. הוא עוד לא הבין שאני... לא הבנתי מה קורה פה, לא. יש לי חברה שיש לה קרישיות בדם. היא אומרת לי, אני לא יכולה לקחת הורמונים. עם כל העידן של היום, שיש רכב בלי נהג, הנדסה גנטית, כל הדבר הזה, זה נכון להיום עוד להגיד את זה? ממש לא. או, אני שמעת תשובה מיכל? כזאתי. מיכל, שמעת? זה למיכל, החברה שלי, שהיא לא יכולה לקחת הורמונים, בבקשה. זה נכון שלא כל רופא יודע להתמודד עם בעיות קרישה וטיפול הורמונלי והשילוב שלהם, אבל אני היום כבר לא מוכן לקבל תשובה כזאת של כן ולא. כשאני שולח לרופא המטולוג, קודם כל אני שולח להמטולוג שמבין את החשיבות של טיפול הורמונלי בגיל המעבר ואילך, ויודע להתאים את הטיפול המונע שצריך כדי שאפשר יהיה לתת את הטיפול בבטחה, אם בכלל צריך טיפול מונע. יש כל מיני מוטציות שגורמות לקרישיות יתר בדם, שכל מה שצריך לעשות זה לעבור מטיפול בכדורים לטיפול על האור, בקרם של אסטרוגן, את הרכיב האסטרוגני בלבד. פרוגסטרון אפשר לתת בכדורים עדיין, הוא לא משפיע על הקרישיות בכלל, פרוגסטרון זה ביולוגית. הלא זהים ביולוגית, שוב פעם, יש להם כן קצת הגברה של העניינים של הקרישיות. עוד אחת מהסיבות שאני בגלל זה לא מטפל איתם, אבל פרוגסטרון זה ביולוגית, אין בעיה לתת דרך הפה או על האור. את הרכיב האסטרוגני אנחנו צריכים לתת על האור ולהתאים טיפול מונע במידה וצריך. מה זה טיפול מונע? זה לקחת בעצם אספירין כל יום, או טיפולים אחרים שיגרמו לדם בעצם לא להיקרש. עכשיו, לפרוגסטרון זה ביולוגית, יש גם איזשהו אפקט של מניעה של קרישיות, הוא מתערב במערכת הקרישה
וואו. וגם קצת מונע קרישיות, וזה עוד סיבה שצריך פרוגסטרון זהה ביולוגית, ולא את הלא זהים ביולוגית. כל הסינרגיה הזאת שההורמונים עובדים ביחד, בהורמונים הלא זהים ביולוגית פשוט לא קיימת. ובזהים ביולוגית היא נורא חשובה. אנחנו תמיד עובדים על השילובים האלה, מה משפיע על מה, גורם למה, איזה הורמון עושה, איפה, למה, כמה. וזה בדיוק היכולת של רופא הורמונלי שזה ביולוגית, עם הפרוטוקולים השונים, להתערב בדיוק מה שצריך ולגרום להשפעה הכי טובה שיש. שמעת עידן? פרוגסטרון, שזה ההורמון שאני התאהבתי בו. הוא פשוט מרגיע אותי. הוא גרם לי כאילו לחזור לבעלי, כן? לפני זה רציתי לזרוק אותו מהמרפסת. ובזכות הפרוגסטרון, יום אחד קמתי בבוקר, עזוב את זה שקמתי רגועה. פשוט הסתכלתי עליו ואמרתי, איך אני אוהבת אותך? וזה בגלל הפרוגסטרון. עכשיו, יש רופאים שאומרים שלמי שאין רחם, לא צריך פרוגסטרון. מה אתה אומר, אדוני הרופא? כשאנחנו רוצים לדעת בעצם מה ההורמון עושה, אנחנו מנסים לפעמים לחפש את הקולטנים שלו, איפה הם נמצאים בגוף. וכשאנחנו מסתכלים על הקולטנים לפרוגסטרון, הם נמצאים כמעט בכל רקמה שיש. עזבי אותך מרקמת הרחם. אנחנו מדברים על העצם, על המוח, על הלב. יש המון מקומות שהקולטנים לפרוגסטרון נמצאים בהם. בטח ובטח על מערכת העצבים, כן? כמו שאת מרגישה, ומשפיעים על העניינים של השינה. מאוד, קצת מאוד על חרדות ומצב רוח. וואו. זה הורמון שהוא מאוד חשוב, ואין וואו. קשר לאם יש לאישה רחם או אין. יש לה מוח? נגמר הסיפור, היא צריכה. אני רק רוצה להוסיף, פתאום, כשאני חשבתי על זה, פעם חשבו שלמשל במוח, דיבור זה נמצא באיזה אזור מסוים. והיום גילו שהיום, כבר עשרות שנים, שבעצם יש קולטנים נוירונים או מערכת עצבית במוח, זה מפוזר. זאת אומרת, זה לא רק בצד הזה יש לי כפתור שקשור לדיבור, לא, זה מפוזר בכל הראש, נכון? באותו דבר גם עם הפרוגסטרון, ממש, כן. הוא הורמון שהוא קיים, שכל תא ותא קיים בו, קצת פרוגסטרון, קצת אסטרוגן, חוץ מהטחול שאין בו אסטרוגן. אישה היא לא רק רחם. אתה רוצה פטריה? איזה פטריה? אני לא... מה יש לו? שוב פטריות. מה פטריות? פטריית כוח. מה זה הפטריה הזאת? שנייה. כך, יש בזה, קורדיספט, שגה, פטריית כוח. כן, זה טוב. טוב, אבי, נו, אז שאלנו הכל, נכון? דיברנו על הכל, נכון, עידן? הורמונים חשוב לנו לנשים, זה חלק מאיתנו. חובה שניקח, צריך, פחות תחלואה, אנחנו נחיה יותר הרבה זמן. זה הדרך הנכונה לנהל את הגיל המבוגר. זה, עוד הפעם, רגע, עוד הפעם. זה הדרך הנכונה לנהל את הגיל המבוגר. עוד הפעם, אני רוצה את זה כמה פעמים. עוד הפעם, כן. זה הדרך הנכונה לנהל את הגיל המבוגר. שמעתם? 3 פעמים שמענו. אז זה אבי, ואיך אנחנו נסגור את זה? ככה. יאללה, ביי. אני רוצה גם עוגה.